בוקר טוב מפארק עמק המעיינות. בפארק נסללו 15 קילומטר של שבילים, והם מובילים את המטיילים בבטחה על שלושה מעיינות גדולים ועם נחל שוקק מים. הגענו לעין שוקק, מביאה קסומה, עם טמפרטורת מים של 25 מעלות. פשוט כיף. כאן מתחיל השביל הרטוב, 300 מטר, שקט והנאה לילדים. הליכה עוברת כולה בתוך מים רדודים ומתאימה מאוד לטיול קצרצר בקיץ. עומק המים המרבי כ-30 סנטימטר. אנחנו נסיים את המסלול הרטוב, בבריכת תחנת הקמח הישנה בה אנחנו נמצאים. יש המון שולחנות בסביב מסביב, אפשר לשבת ליהנות מהצל, בעיקר המים הקרים של הבריכה. תוכלו לזכור באזור החנייה אמצעי תחבורה. תוכלו לזכור אופניים, קלאפקר, אפילו רכבת, קרוניות או עוברת בין המעיינות בתשלום. בדרך לעין מודע שהוא המעיין הגדול ביותר בפארק המעיינות. הצעידה עליו, בריכת תחנת הקמח, היא בערך כ-3 קילומטר. תוכלו להגיע למעיין גם לחניון עין מודע, מרחק של 10-15 דקות הליכה עד המעיין. אני בדרך לתל שוחה, ומגדל שמירה שהוקם על ראש ההר. מומלץ לעלות לראש התל ולזכות בתצפית על כל האזור. הגענו לנחל הקיבוצי. זה המקום להיכנס למים, גלגלי ים ומזרונים ולשוט לאורך הנחל הרגוע עד סופו. לאורך הנחל יש מקומות שבהם אפשר לעצור ולעלות במדרגות מסודרות ליבשה, כמו גם קשרים קטנים להולכי רגל ורוכבי אופניים. המסלול בנחל נעים ורגוע מאוד. המים נעימים ואפשר לעשות את המסלול גם ילדים. מוזמנים להירשם כמנויים ולעשות לייק לסרטון. ועד הפעם הבאה, צאו לטייל ושמרו על הטבע נקי.